לירוי ואלרוי היקרים, רוצה לאחל לכם המון מזל טוב ליום הולדת, אושר, בריאות, תשמרו אחד על השני, אוהב אתכם המון, מחכה לכם במגרשים, נשיקות. אני רוצה לאחל לכם המון מזל טוב עד 120, אושר ואושר, בריאות, הצלחה, אוהב אתכם, נשיקות. אהלן לירוי ואלרוי, אני רוצה לאחל המון מזל טוב, ועד מאחל לכם הכי טוב יש העולם, עד 120, אוהבים אתכם. מזל טוב, I wish you all the best, God bless you, enjoy, יאללה, love you. לירוי ואלרוי היקרים, שמעתי שיש לכם הולדת, אני רוצה לאחל לכם המון מזל טוב, אושר ובריאות, כל הטוב שבעולם, אוהב אתכם. אני רוצה לאחל לכם המון מזל טוב, אושר, בריאות, כל הטוב שבעולם, תהיו ילדים טובים, תקשיבו להורים, אוהב אתכם, מזל טוב. גבירותיי ורבותיי, קבלו את אלופת המדינה, ליאון